שלום לכם, אנחנו עם מבזק חדשות טובות מיד שרה. עד היום, כדי לקבל מידע על שירותי יד שרה, צריך היה לנווט במענה הקולי בכוכבית 6444. יד שרה מתקדמת לעתיד הדיגיטלי, וכולנו שותפים למהלך פורץ הדרך שישפר את השירות בעזרת הבינה המלאכותית. אז איך זה הולך לעבוד? מהיום, כל מי שיפנה ליד שרה, קבל אוטומטית הודעה בוואטסאפ מהבוט, שהוא מרכז המידע והשירות הדיגיטלי של יד שרה. הבוט יתכתב עם הפונה ממש כמו נציג, הוא אפילו יודע לשאול מה שלמה. ומה הוא יודע לספר? המון. כמובן את המידע על הסניפים, שעות הפעילות המעודכנות, אבל גם נוכל לדעת האם הציוד שאנחנו צריכים נמצא ממש כרגע בסניף. אפשר יהיה גם לקבל סרטונים ומידע דיגיטלי על הציוד והשירותים השונים שיד שרה מספק. ומה אם אתם לא מתחברים לוואטסאפ? אל דאגה, הבוט לא מחליף את החיוך ואת הלב של כולנו. ניתן יהיה להמשיך ולקבל את כל המידע, גם טלפונית ומהמתנדבים בשטח. בהצלחה.